הזוכים בתחרות אליפות הארץ קטן, זה המקום שאתם מקבלים את הכרטיסים בחינם. אז מי הם הזוכים? בואו נראה. היו רק שלוש תגובות. אז יש לנו פה את ניסים, יואב ומאיה, שלושתכם הזוכים בכרטיסים. מקווה שיהיה לכם המון בהצלחה. אתם מוזמנים לפנות אלינו בפייסבוק כדי לקבל את הכרטיסים, ושיהיה המון בהצלחה בתחרות, ואולי תגיעו גם עד גרמניה. נתראה בסרטונים הבאים ובתחרות הבאה. ביי.